מדוע לא להציב ארבע עמודים ולשים ביניהם חוט עירוב, ואז מכיוון שהעולם הוא כדור, כל העולם יהיה מעורב, ומה שבתוך ארבע עמודים לא יהיה מעורב. כי זה ברור שזה לא רשות היחיד. הוא רוצה לשים ארבע עמודים, נגיד שני מטר, שני מטר, שסוגרים כל כדור הארץ, אז כל כדור הארץ לא צריך עירוב. ומה שיש בתוך זה אשור לטלטל, כי זה בחוץ לבפנים. זה ברור שאי אפשר לשים עירוב מסביב למקום גדול מדי. עירוב זה הופך לרשות היחיד. אתה לא יכול לומר כל כדור הארץ זה רשות היחיד. אתה גם לא יכול לומר כל ארץ ישראל. נשים ארבע חוטים, כל ארץ ישראל. או כל הגליל. או כל הנגב. ברור שזה הולך על מקום קטן, אבל בשביל תל אביב, ברוך השם, זה גדול, כן ירבו, אבל לא בהתפשטות רחבה יותר. אותו דבר, אי. אי הוא רשות היחיד. אי. כי הוא מוקף, מים. משל מנהטן זה אי. אז יש אומרים שמותר לטלטל במנהטן, אבל רוב הפוסקים אוסרים בגלל הקשרים שמחברים. אבל אם לא היו קשרים, היו מסכימים. אבל אם ככה, כל אנגליה זה אי, אז אפשר לטלטל בכל אנגליה. וגם כל אמריקה זה אי. וגם כל אירזיה, אירופה, אפריקה, אסיה, זה אי. ודאי שזה... כל כדור הארץ הוא אי קטן במרחב. אז אפשר לטלטל. ודאי שלא. זה לא נאמר על מקום ארוך עד אינסוף. כן? נכון. יכול להיות. הוויכוח היה על קריאת המגילה, על השכונות של ירושלים, שמתחברות ברצף של בתים. והאם זה נחשב ירושלים לגבי קריאת מגילה? אבל מה שירושלים תתפשט עד דמשק, זה משל. זה לא כפשוטו הדבר הזה. ולכן הדבר הזה לא שייך. האם חייבים ללכת עם ליווי כאשר אנחנו רואים שהדרך בטוחה? ליווי זה תלוי בהוראות של כוחות הביטחון. הם בקיאים בכל הפרטים. כמובן. לעולם הם לא יגידו שאסור להתהלך בלי ליווי. כי אז הם מודים שיש מקומות בלתי בטוחים בארץ ישראל.
אבל הם יכולים לתת עצה טובה. מתי כדאי, מתי לא כדאי, תלוי במקום, תלוי בזמן. זה לא אותו דבר כשיש לך מדען 100,000 איש ברחוב. אז צריך להתייעץ איתם ולדעת מה אתה ללכת או לא. ומה שלא קורה כלום, זה לא אומר שום דבר. אי אפשר להירדם בשמירה. לפעמים מחכים להזדמנות. רואים אדם בודד, מתנפלים עליו. רואים שאין אף אחד בסביבה, וכן הלאה. הרי הבן אדם הוא בשמירה, במחנה. כבר חודש לא קרה כלום. אז הוא נרדם בשמירה. זה הרגע שמחכים. איך הם יודעים? זה משקפת. ולכן, לא לשחק גיבורים. בשביל רווק, זה לא בעיה. משפחה שגרה פה, וכל דבר צריך ללכת, לקחת ליווי, זה מאוד מכביד על החיים. אבל חייבים. ולפני שבוע, לא זוכר מתי הייתי, יום ראשון, בכפר התימנים, לעומת כפר התימנים, פה זה רמת גן. אבל אין ברירה. צריך לעבור בין רחובות, צרים, עד שמגיעים איפה שיש יהודים. רחובות מאוד צרים, שרכב אחד יכול לנסוע, ובפיתולי פיתולים. צריך להיזהר. אבל רווק, מה אכפת לו? חכה לליווי, תלמד. כמו הרב משה פיינשטיין, שעשה סיום. אחרי כמה ימים עשה עוד סיום. מה, הרב סיים את הש"ס בכמה ימים? לא, זה סיום של 5 דקות. מה, הרב סיים את הש"ס? לא. כשאני קובע עם אשתי לצאת, תמיד היא מאחרת 5 דקות. במקום להתעזבן, אני לומד גמרא. ומכל 5 דקות האלה, סיימתי את הש"ס. כשאתה מחכה לליווי, תלמד. הוא מתאחר, כן, לא, תסיים. זה לא, הערבים מאוד מפחדים מהליווי. הם יודעים שזה אנשים מאוד מאוד חזקים וכו'. הם מפחדים. לא יודע אם בכלל תקפו פעם ליווי. הם רק רואים אותם, הרתעה. ולכן, אסור לזלזל. אני חושב שכשהרב צוקרמן היה רואה תלמיד שהולך בלי ליווי, כאשר הוראות של ליווי, היה נוזף בו קשות מאוד. צריך מסירות נפש לעם ישראל, בארץ ישראל, אבל לא לקחת סיכונים מיותרים, שאין להם שום ערך. אבל זה מטריד, מטריד. האם התפילה, האם תפילת ראש חודש שעושים בכותל כנגד נשות הכותל, זה לא מצווה שיכולה להיעשות בידי אחרים? ועדיף שהישיבה תתפלל בישיבה ולא בכותל. הרי באים להתפלל בכותל ראש חודש כנגד נשות הכותל הרבה אנשים, גם ללא תלמידי הישיבה. שצריך
להגיב, אין ספק שחייבים. אם נשב בשקט, זה יהיה בסוף דבר קבוע. הרי הרפורמים ודומיהם, הם רוצים להשתלט על כל הדת במדינה. ולכן צריך להילחם נגד זה. זה נכון שבאים הרבה אנשים, אבל כל המרבה, הרי זה משובח. זה לא אותו דבר באים 20 או 100 או 1,000. אנשים באים מרחוק, באוטובוסים, שעתיים שלוש, שעתיים הלוך, שעתיים חזור. ולנו זה פה 5 דקות. ולכן המצווה הזאת היא מוטלת עלינו יותר מאשר על אחרים. כי אפשר לקיים אותה בקלות. דיברנו אתמול, מצווה זה לא ביטול תורה. אבל יש הרבה אנשים, לא יודע אם יש הרבה או אין הרבה, יש גם אנשים שדוחפים ושורקים, ולא, זה לא כבוד הכותל, חרדת קודש, מה? שורק עם השריקה ועם השרוקית. צריך להיות שם המון המון, וזה בחרדת קודש. אסור לגברים להיכנס לנשים. ודאי, אסור לגברים להיכנס לנשים, אבל מותר לגברים לעשות מחסום אנושי בפתח, שלא יוכלו לעבור. מותר לעמוד שם. מה? אתה אומר זה מפריע להתפלל. כן, אפשר גם להתפלל, למה? אתה עומד בתפילה, עומדים בתפילה, עושים מחסום אנושי. לא, בחוץ מהכניסה לנשים. כן? מה? כן, אבל אם יש מחסום, הם לא יכולים לעבור. ודאי ש... איפה התפילה? איך הן עוברות אם יש מחסום? מה? אתה מתפלל בפתח של עזרת נשים, אז הן לא יכולות להיכנס. מה? נכון. נכון, להתפלל. מעבר למספר של אנשים, מקבלים רמקול. וזהו. הרבה פעמים יש ברמקול טקסים, צבא, או אדמור, או משהו. אז זה הרבה אנשים. המשטרה, היא אוהבת שקט. זה תפקידה. אם היא רואה שיש הרבה ומהומות וזה, היא לא מסכימה שיהיו דברים. זה מרתיע. כמובן, לא לעשות דברים בלתי חוקיים, ולדחוף ולהעליב, אבל היא רואה שאין שקט. מסתובבים, וכמו שאמרת, הם רמקול וזה. צרה צרורה, כן? לא, מותר להתפלל איפה שרוצים. אין הלכה שבבית כנסת אסור להתפלל איפה שרוצים.
מבקשים מאנשים שמאחרים שלא יחסמו את הדלת, אחרים לא יכולים להיכנס. בסדר. גמרנו. זה מצווה קרובה לנו, אז היא מוטלת עלינו יותר מאשר אצל אחרים. יותר קל. טוב. כן. יש כמה? נכון. צריך לבוא הרבה אנשים, ובזמן. נכון. פעם הצעתי להם, יש אחד שנקרא המואזין היהודי. הוא עומד למעלה מהכותל, איפה שיש כזה מעקה וזה, ואומר פסוקים בקול של מואזין, בקולי קולות אדירים. לא רצו, כנראה זה בלתי חוקי. לא יודע למה, אבל... אני... תפקידי להציע. אז בכל מואזין הוא אומר פסוקים. אנחנו פה כל כך רגילים למואזין שלא שמים לב. פעם היה הפסקת חשמל, לא היה מואזין. התלמידים לא הצליחו להתרכז. היה חסר. חסר משהו. טוב, היו חבר'ה, לא זוכר איפה, התגנבו למואזין, הוציאו את הקלטת שלהם, שמו קלטת של פרחי. זה חבר'ה צעירים, עם מרץ עודף. טוב, עד כאן.